מדיטציה אנליטית לבחינת המחשבות לקראת שינוי. בואו נמצא תנוחה נוחה, נתמקם לנו בנוח, ומי שרוצה מוזמן לעצום את העיניים. ניקח 2 או 3 נשימות עמוקות, ונחזיר את תשומת הלב לגוף. ניקח עוד נשימה ולאט לאט נתחיל להרגיש את האוויר הקר שנכנס מהאף ואת האוויר החם שיוצא. ושוב עוד נשימה כזו, האוויר הקר נכנס והאוויר החם שיוצא. נתחיל להתרווח במקום שאנחנו נמצאים בו. נתחיל להרגיש את הגוף רפוי וכבד, ונמשיך לנשום. נשים לב לדרך שעושה האוויר מהאף לקנה הנשימה, לתנועה של הבטן שהיא עולה ויורדת. ועוד אחת כזו, הבטן עולה, שהאוויר נכנס, והבטן יורדת כשהאוויר יוצא. נרפה את הרגליים ואת הידיים, את אזור הגב והכתפיים, ונתחיל להתמקם בתוך הסנטר שלנו. נביא את כל התשומת לב לגוף, נתנתק מכל מה שמסביב. נבדוק אם קיים מתח כלשהו באיזשהו איבר, ואם כן פשוט ננשום לשם ונרפה, נרכך. נעבור עם תשומת הלב לכיוון הראש. נשים לב ללסת שהיא שמוטה, ללשון שצמודה לחך העליון. משם נעבור עם תשומת הלב לכיוון ארובות העיניים והמצח, לכיוון העין השלישית. ונרגיש איך כל הגוף שלנו רפוי וכבד. וכעת נדמיין שמול העין השלישית במרכז המצח אנחנו מחזיקות להבה קטנה של נר שהיא מחממת לנו את כל האזור של המצח. ואנחנו פשוט לאט לאט מרגישים איך החום הזה מתפשט ופותח אותנו למקומות ולעולמות חדשים. נכנסת אנרגיה טובה שמשפיעה על כל הגוף, על הרוגע והשלווה. ואנחנו פתוחים לדמיונות ומחשבות חדשות, לעולם חדש. כעת נדמיין פרח, נראה מול עינינו את הצורה של הפרח, מה הצבע שלו, מה המהות של הפרח. נחשוב שוב, מה זה פרח? מה המהות שלו? ממה הוא מורכב? ננסה לבדוק אם יש לו ריח. מה פרח צריך כדי לגדול? כעת נעבור לעצמנו. מה המהות שלי? איך בא לידי ביטוי הכי טוב שלי?
מהו הביטוי הכי טוב שלי? נשאל את עצמנו שוב, מהו הביטוי הכי טוב שלי? מה אני חושב שאחרים צריכים ממני? מה עוד אני חושב שאחרים צריכים ממני? מה אני חושב שאני יכול לתת לאחרים? מה אני חושב שמיותר לי? והייתי מוכן להשאיר מאחור, לתת. פשוט למקום הטוב הזה להיות נקי. האם יש איזושהי תכונה כלשהי שלא מקדמת אותי ואני רוצה להשאיר אותה מאחור? זה הזמן לעשות את הניקוי הזה, לשים מאחור. וכעת, אחרי שעשינו מיפוי קטן, אני רוצה לבדוק איך תיראה שנה מוצלחת עבורי, איך ייראה יום מוצלח עבורי, איך ייראה שבוע מוצלח עבורי. כל אחד יכול לקחת את זה למקום שמתאים לו. מה יכול להפוך את השנה הבאה לטובה עבורי? מה יכול להפוך את היום הזה שאני קמה אליו עכשיו לטוב עבורי? מה יכול להפוך את השבוע הזה לטוב עבורי? בואו נעוף עם המחשבות. נזכור ששום דבר לא מגביל אותנו. רק אנחנו מגבילים את עצמנו. כעת תתמקדו באחד מהדברים שאתם ממש רוצים שיקרה. חשבו על משהו שיכול להסב לכם אושר רב. אולי איזו מחשבה שמעכבת אתכם. אולי משהו שהייתם רוצים לשחרר, שחרור ממשהו שהוא מגביל. אולי משהו שהוא מציג בריאותי. אולי שינוי מקום עבודה או לימודים, שינוי מראה חיצוני. התמקדו במשהו שבאמת הוא אישי שלכם ואתם סבורים שהוא יסב לכם לאושר רב אם תשיגו אותו. אני אתן לכם כמה דקות להיות במקום הזה. בינתיים אשים לכם מוזיקה. תדמיינו את זה קורה. ממש דמיינו בעיניכם את כל הסיטואציה הזו קורית. דמיינו את הצבעים ואת המקום שזה קורה. ממש דמיינו בעיניכם איך זה נראה. הדבר הזה שיסב לכם אושר רב, איך הוא קורה והוא מתממש, והוא קורם אור וגידים. כעת נסו להבין בתחושה שלכם, נסו לראות איזה תחושה מלווה אתכם שאתם קמים בבוקר ויודעים שמה
שיכלתם לא קרה. היו בתחושה הזו, הרגישו את זה בכל הגוף, את ההתרגשות, את ההתמלאות, את השמחה, את הפרפרים בבטן, את הרגשת השחרור. איזה כיף שהצלחתי להגיע למה שרציתי. חוו את זה בתוך תוככם, ממש הרגישו את זה בגוף, בכל איבר ואיבר בגוף. הרגישו את זה קורה, הרגישו את תחושת השמחה והאושר, איך היא ממלאת אתכם. זכרו שיש לכם את היכולת להגשים את עצמכם. הגידו לעצמכם, ממש, הגידו וחזרו על זה, שוב ושוב. איזה כיף שהגעתי לזה. איזה כיף שהשגתי את זה. יש לי את היכולת להגשים את עצמי. היו בתחושה הזו, אני אתן לכם עוד כמה דקות עם המוזיקה, להרגיש ולהתמלות ולהתנקות. ובתחושה הנעימה הזו והטובה הזו, אני מזמינה אתכם לאט לאט לחזור לכאן ולעכשיו, לפקוח עיניים ולברוא לעצמכם את המציאות שאתם רוצים להתעורר לתוכה. המשך יום טוב, תודה שתרגלתם.